ויצאו משה ואלעזר הכהן וכל נשיאי העדה לקראתם אל מחוץ למחנה. ויקצוף משה על פקודי חיל שרי האלפים ושרי המאות הבאים מצבא המלחמה, ויאמר עליהם משה, חייתם כל נקבה הן הן היו לבני ישראל בדבר בלעם למסור מעל באדוני על דבר פעור, ותהי המגפה בעדת אדוני. ועתה ירגו כל זכר בטף וכל אישה יודעת איש למשכב זכר הרוגו, וכל הטף בנשים אשר לא ידעו משכב זכר חיו לכם. ואתם חנו מחוץ למחנה שבעת ימים, כל הורג נפש וכל נוגע בחלל תתחטאו ביום השלישי וביום השמיעי. אתם ושביכם וכל בגד וכל כלי עוב וכל מעשה עיזים וכל כלי עץ תתחטאו. ויאמר אלעזר הכהן אל אנשי הצבא הבאים למלחמה, זאת חוקת התורה אשר ציווה אדוני את משה, את הזהב ואת הכסף, את הנחושת, את הברזל, את הבדיל ואת העופרת, כל דבר אשר יבוא ואש תעביר ובאש ותהרח במנידה התחטא, וכל אשר לא יבוא באש תעביר ובמים, וכיבסתם בגדיכם ביום השמיעי הותהרתם, ואחר תבואו אל המחנה.